שם הסיפור גרינקארט. לפני כ-30 ומשהו שנה הגיע הרב יעקב לפקיפקר לארצות הברית ורצה להגיש בקשה לגרינקארט שיאפשר לו להתגורר ולעבוד בארצות הברית. מכיוון שהתהליך הוא מסובך ומסמך זה היה עבורו חיומי ביותר, החליט לפנות לעורך דין מומחה שידריך וייצג אותו. הוא בחר בעורך דין בשם מארינג, שבעבר עזר לכמה וכמה מאנש בנושא זה. מספר ימים לאחר מכן התקשר עורך הדין רינג לרב לפקיפקר, ובישר לו בשורה טובה. הוא ניצל את קשריו והשיג מועד מוקדם לדיון, אך חייבים להתקדם במהירות. העניין נראה כבעל סיכויים טובים. להפתעתו, הרב לפקיפקר לא היה מרוצה. תאריך הדיון נפל בתשעת הימים, בתחילת חודש מנחם אב, ימים בעלי משמעות שלילית עבור עם ישראל, ובמיוחד בבית משפט של אינם יהודים. הרב לפקיפקר דרש את דחיית הדיון בשבוע או שבועיים. עורך דין רינג היה מאוכזב וכעוס. עבודתו ירדה לטמיון. הוא קרא לרב לפקיפקר לבוא למשרדו. כוונתו הייתה לומר לו ישר בפנים שעליו למצוא לעצמו עורך דין אחר. אך כשרבי יעקב לפקיפקר נכנס למשרדו, נזכר מר רינג בדבר שהתרחש שנים לפני כן, וזיכרון זה גרם לו לשנות את דעתו. יהודי דתי צעיר בגיל ה-20 נכנס למשרדו והציג את עצמו כיהודה לייב רסקין. לאחר מכן שימש כשליח הרבי במרוקו במשך 44 שנה. הוא אמר לעורך דין רינג שהרבי מלובביץ' המליץ לפנות אליו. מרינג קיבל את ההמלצה כמחאה גדולה. באותו זמן היה בתחילת דרכו והופתע שאדם כמו הרבי מלובביץ' ידע על קיומו. אך כשקיבל מידע אודות התיק, איבד עורך דין רינג את התלהבותו. נראה היה שרסקין הצעיר כבר נתקל בבעיות אצל שלטונות ההגירה וקיבל הודעת גירוש, והיו סיבות טובות לכך. הסיבה העיקרית לדחיית בקשתו לאזרחות אמריקאית הייתה התואר שכינה את עצמו לא פחות מאשר מנכ"ל פעילות חב"ד באירופה. מארינג הסביר לו כמה זה מגוחך לכתוב המצאה כזאת. הדרך היחידה שאולי תגרום לשלטונות לשנות את דעתם היא לומר את האמת, בתוספת תירוץ יתקבל על דעתם. אולי כדאי לכתוב שהוא לא היה מנכ"ל פעילות חב"ד, אלא מנהל בית ספר, וענה כך בגלל שלא הבין את השאלה. אך רסקין סירב, ואף הוסיף שתי סיבות, שעד היום מארינג לא שכח אותה. ראשית כל, הוא עמד על כך שזו אמת, והוא באמת היה אחראי על כל אירופה. שנית, הרבי שלח אותו לכאן לא על מנת לשמוע דעות או רעיונות, מדוע זה לא יצליח, כי הוא בטוח שיקבל את הגרינקארט. לכן כל נימה של פסימיות אינה במקום. עורך דין רינג התרשם עד מאוד בשמוע את דברים כה ברורים ותקיפים מאדם כה צעיר, והתפעל כל כך מהתמסרותו המוחלטת לרבי, עד שלקח על עצמו את הטיפול בעניין. בהמשך הטיפול בתיק הוא התחיל להתחרט. לדעתו המקרה נידון מראש לכישלון. לכן העלה רינג דרישה חדשה. הוא היה מוכן להמשיך רק בתנאי שרסקין ישלם לו לאחר כל שלב בדיונים ולא בסוף כנהוג. בכל אופן, ממשיך עורך דין רינג את סיפורו לרב לפקיפקר. לאחר שבועות מספר השגתי מועד לדיון חוזר בבית המשפט והודעתי לרב רסקין את הבשורות הטובות. ומה הוא אמר לי? בדיוק כמוך. הוא הודיע לי שהוא לא יכול להופיע בתאריך המיועד. הוא אמר לי שבאותו זמן הרבי מלובביץ' התוועד ברבים וביקש ממני שאופיע בלעדיו בבית המשפט. אני חשבתי שהוא אינו שפוי בדעתו.
היה לי ברור מעל כל ספק שבאם השופטים יראו שהוא אינו מסוגל להגיע למשפטו הוא, בוודאי שיזרקו את התיק מבית המשפט. ואת יודע מה קרה באמת? נגד שיקול דעתי וביטחוני, בכישלון חרוץ, הלכתי לבית המשפט בלעדיו. הייתי בטוח שיסתכלו עליי כמו על משוגע, אך מספר הפתעות חיכו לי. קודם כל, השופטים לא התעניינו כלל באם הקליינט שלי נמצא או לא. הם רק שאלו אותי מדוע אני סבור שהחלטתם לדחות את בקשת רסקין לאזרחות אמריקאית נעשתה בטעות. פתאום, כאילו ממקום בלתי נודע, נכנס לי רעיון. היה נראה לי שהמילים יוצאות מפי ללא הכנה כלל. אמרתי, כבוד השופטים, אנו כאן בארצות הברית רגילים לכך שצעירים מקבלים את כל הדרוש שלהם על מגש כסף. הצעירים נתמכים על ידי הוריהם, צופים בטלוויזיה ואינם חשים כל צורך להפעיל שום כוח שכלי. הכל מוגש להם מן המוכן, ובאמת אינם מסוגלים להימצא תחת לחץ נפשי. אך דעו נא רבותיי, שהנדון נולד וגדל ברוסיה הקומוניסטית. החיים שם הם גיהינום של ממש. בטוחני שאתם יכולים לתאר לעצמכם את האומץ הפנימי הדרוש עבור יהודי דתי, צעיר, על מנת להצליח תחת הלחץ והרדיפות של השלטון העריץ. מגיל גן הילדים הוא כבר נאלץ להחליט החלטות של חיים ומוות עבורו ועבור אלה שמסביבו. הטיפול במכשולים הללו העניק לו את הניסיון ואת הבגרות הדרושה כדי לנהל את פעילות חב"ד באירופה לאחר יציאתו מרוסיה. אין זה פלא שתיאורו אודות ניסיון חייו נדחה תחילה, אך אני יכול לאשר שהקליינט שלי לא הגזים כשתיאר את פעילותו. השופטים שתקו במשך כמה רגעים. הם פנו לדיון פנימי ביניהם, ולבסוף החליטו פה אחד שהבקשה אושרה ורסקין יקבל את המסמכים הדרושים. אך החלק המעניין ביותר היה כשחזרתי לרסקין ובישרתי לו את החדשות הטובות. שנינו שמחנו מאוד ואמרתי לו, חצי ברצינות וחצי בבדיחה, טוב מרסקין, עליי להודות שיש לך רבי חכם מאוד שידע למצוא את העורך דין היחיד בארצות הברית שמסוגל להפוך את המקרה שלך חסר התקווה לניצחון. רסקין הסתכל עליי כמו על ילד קטן ואמר בקול כה בטוח שמעולם לא שמעתי, לא לפניכם ולא לאחריכם: הגד לי מרינג, האם אתה באמת חושב שהמילים שאמרת במשפט נובעות מכישרונותיך? אתה בעצמך יודע שאין הדבר כן. זה היה הרבי שדאג שהמילים הנכונות יצאו מפיך. זאת הסיבה שהרבי בחר בך. וידעתי שבסופו של דבר הוא צודק. זה קרה לפני יותר מ-20 שנה, אך מילותיו מהדדות באוזניי כאילו היה זה היום. מר רינג לקח על עצמו את המשך הטיפול בתיקו של הרב לפקיפקר, ומיותר לספר שגם כן הוא הצליח.